טוב, שלום לכולם, ואני אתן עוד איזה דקה עד שיצטרפו האחרונים, ותכף אנחנו נתחיל. טוב, כותבים לי פה בקשר להתחיל, אז שלום לכולם, אחר הצהריים טובים, אני אמיר חנצ'ינסקי, שותף מס אמריקאי כאן ב-EY, נמצאים איתי שותפים שלי, טל לוי ואיתי רן, מדסק האמריקאי כאן ב-EY בתל אביב, ואנחנו שמחים מאוד לארח אתכם כאן היום ולדבר על השלכות אפשריות של תוצאות הבחירות על מערכת המס האמריקאית ואיפה זה פוגש אותנו ואתכם. לפני שלוש שנים היינו כאן בפורום דומה, סיפרנו לכם על רפורמת המס של טראמפ, גם לפניה וגם לאחריה, רפורמה שעשתה אפקטים מדהימים על הכלכלה האמריקאית, על המס, גם על עליכם ועלינו, שינויים שלא נראו כדוגמתם מאז תחילת הניסוי בארצות הברית ובעולם. היום אנחנו מדברים על דברים יותר מינוריים, דברים פחות ודאיים, אבל נשמח לשתף אתכם בהתפתחויות. אז אולי איזושהי סקירה כללית יותר, לפני שניכנס לפרטים, שתעזור לכולנו להבין את הכיוונים. אז בארצות הברית, כמו שאתם מכירים ויודעים ושומעים, יש 50 מדינות, ויש שתי מפלגות, המפלגה הדמוקרטית והמפלגה הרפובליקנית, שמתחרות ביניהם על השליטה במדינה. כאשר ארצות הברית היא מדינה קפיטליסטית, ימין כלכלי, גם הרפובליקנים וגם הדמוקרטים, אבל ביניהם הרפובליקנים הם יותר ימין כלכלי והדמוקרטים הם טיפה פחות, בסדר? אז בציר סוציאליסטי, קפיטליסטי, אז הם כולם קפיטליסטים, אבל עדיין הרפובליקנים יותר קפיטליסטים, ולכן מאוד מאוד בגדול, ואנחנו תראו את זה בפרטים, בהמשך, אבל מאוד מאוד בגדול, הרפובליקנים הם היסטורית, ולא רק היסטורית, גם בהווה, בעד הורדת מיסים מצד אחד, מצד שני פחות תמיכה של הממשל הפדרלי, פחות התערבות שלו, והדמוקרטים להפך, הם רוצים שהממשלה הפדרלית תוכל יותר לתת תמיכות, יותר אובמה קר, יותר מענקים, אבל לממן את זה בהעלאה של מיסים, וזה לאורך כל חזית, גם מס חברות, גם מס יחידים, גם מס עיזבון, ניגע בזה בהמשך. עכשיו, אנחנו אחרי בחירות שקרו בתחילת החודש בנובמבר, ומה שאנחנו רואים בשקף הזה זה את המצב נכון, המצב לפני הבחירות והמצב נכון להיום. כאשר בארצות הברית יש לנו שלושה גופים רלוונטיים, יש את הבית הלבן, כן, את הנשיא טראמפ יחליף בינואר הנשיא החדש, ג'ו ביידן ייכנס לבית הלבן, כמו שכולם יודעים, חוץ מטראמפ שעוד לא הפנים את זה, אבל בוא נאמר, לשם זה הולך. אבל חוץ מהנשיא, יש לנו את הקונגרס. הקונגרס הוא שחקן מאוד מאוד משמעותי, והנשיא לבד לא יכול לעשות הרבה, בתחומים שאנחנו מדברים עליהם. והקונגרס מורכב משני בתים, הבית התחתון נקרא בית הנבחרים, והבית העליון נקרא הסנאט. בית הנבחרים מונה 435 נבחרים שמתחלפים כל שנתיים, וכל מדינה יש לה לפי המשקל היחסי שלה, לפי הגודל היחסי של הצירים שנבחרים, והסנאט מונה 100 סנאטורים, שניים מכל מדינה כפול 50. המצב הפוליטי הוא כזה שדקה לפני הבחירות היה לנו נשיא רפובליקני טראמפ ששלט בבית הלבן, היה רוב רפובליקני בסנאט של 53 של 47, אבל בית הנבחרים היה דמוקרטי, דבר שהקשה קצת על ההתנהלות של טראמפ בשנתיים האחרונות. לפני זה היה לו את כל הסריה, גם בית הנבחרים היה רפובליקני, מה שאפשר לו להעביר את אותה רפורמה שכולנו מכירים ושעשתה שינויים דרמטיים. כרגע, אחרי הבחירות, מה שנראה זה שיש לנו נשיא דמוקרטי, נראה שבית הנבחרים נשאר דמוקרטי, והשאלה היא לגבי הסנאט. הסנאט כרגע עומד עם רוב רפובליקני של 50
50 לעומת 48 רפובליקנים, אבל יש לנו run off בג'ורג'יה. ג'ורג'יה, החוק במדינה אומר שכדי להיבחר למשרת סנאטור במדינה, אתה צריך לקבל יותר מ-50%. כל מי שרץ לא קיבל יותר מ-50%, ולכן בחמישה לינואר יש שם בחירות חוזרות למשרת שני הסנאטורים, וזה בחירות מאוד מאוד דרמטיות, מאחר שאם הדמוקרטים מנצחים, יש לנו טקו בסנאט, וסגנית הנשיא, קמיל האריס, יכולה, היא הכל המכריע, ויכולה לסייע להעביר את אותם רפורמות שאנחנו נציג בפניכם, ושהדמוקרטים היו רוצים להעביר. אם הרפובליקנים מנצחים לפחות באחד מהם, אז יש לנו סנאט רפובליקני, מה שמאוד יקשה על העברה של חקיקה, בטח בלתי אפשרי ללא שיתוף פעולה בין המפלגות, וצפוי למתן חלק מהדברים שאנחנו נראה לכם. מבחינת הסיכויים, הסיכויים יותר נוטים לטובת הרפובליקנים, שני הסנאטורים מטעם הרפובליקנים זה סנאטורים מכהנים, אחד שנבחר ואחד שהחליפה מישהו שנבחר, היסטורית הרפובליקנים הם אלה שמנצחים בג'ורג'יה. בבחירות האחרונות ביידן לקח שם ניצח ברוב לא גדול, ויש שינוי דמוגרפי שמגדיל את הדמוקרטים, אבל הסיכויים כרגע נוטים יותר לרפובליקנים. זהו, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, כספים עצומים נשפחים לשם על המרוץ הזה, כי הוא מאוד מאוד קריטי ודרמטי גם בנושא שאנחנו הולכים לדבר איתכם עליו כאן, וגם בכלל לגבי השליטה של ביידן במדיניות החוץ וכולי. אז זה הרקע הכללי, ואחרי שאמרתי את זה, אני אשמח להעביר את הדיבור לטל ואיתי, שיקחו אותנו טיפה יותר לפרטים. טל. כרגע אני אמשיך. אז תודה, אמיר. אז באמת, כמו שאמיר אמר, קודם כל, צריך להבין שבמצב הפוליטי הנוכחי, אם הדמוקרטים לא יכבשו גם את הסנאט, אז, אז, אז כל מה שאנחנו מדברים כרגע זה, זה, זה מטרות ורצונות ו, ומדיניות ומצע של הדמוקרטים, וצריך לראות מה הם יוכלו מתוך זה להעביר. אבל כן חשוב לנו לחלוק איתכם את הדברים, כדי שכולנו נהיה ערים למה שקורה ו, ואיפה שנכון וצריך נחשוב גם מראש איך להתנהל. אז האג'נדות העיקריות של ביידן הם קודם כל להעלות חזרה חלק מהמיסים שטראמפ הוריד. במס החברות, שהייתה הפחתה דרמטית מ-35% ל-21%, הוא מדבר על העלאה למס של 28%, מס חברות. בנוסף, הוא רוצה להכניס מנגנון חדש של מס חליפי, לא בדיוק ה-AMT שהיה בעבר, אבל כן להכניס כלל שיאמר שאם לחברה יש book income, כלומר הכנסה בספרים של מעל 100 מיליון דולר, אז 15% מזה זה יהיה המס המינימלי שישלמו. זה דבר שהיה גם בעבר קצת יותר רחוק בחקיקה האמריקאית לתקופה קצרה וירד, זה, יש בזה המון מורכבויות, גם אם ינסו להעביר את זה, ואם ינסו ויעבירו, אז צריך לראות איך זה עובד, אבל זה בהחלט חזרה מסוימת אחורה, במובן של להכניס מנגנון של מס חליפי מינימלי. בנוסף, את הגילטי שנכנס ברפורמה של טראמפ, הוא לא מבטל, אלא להפך, הוא רוצה להעלות עליו את המס. אני מזכיר שבגילטי זה מס מופחת. כלומר, מצב של, במיוחד אם יש לנו חברה אם אמריקאית, בת זרה, שיש בה רווחים, שלא עומדים ברף מסוים של מס, מתמסים בארצות הברית, נכון להיום ב-10.5% במס הכנסה הפדרלי, את זה הוא רוצה להכפיל ל-21. כלומר, אם הוא יעשה רק את זה ולא יעשה את העלאת המס העיקרית, הוא בעצם ישווה את זה למס רגיל לכל דבר לחברות, בכל מקרה הוא מדבר על העלאה המשמעותית של הגילטי. בנוסף, יש גם אג'נדה של להמשיך ולמשוך לתוך ארצות הברית ייצור ועבודה, להחזיר הביתה לארצות הברית את הייצור, ובדרך של שלושה אמצעים. הראשון, שקשור עדיין לגילטי, בגילטי נכון להיום יש הקלה מסוימת, כשב-CFC יש רווח, אבל הוא גם השקיע בהשקעות קפיטליות, ויש עד 10% לשנה החזר שמופחת
מאותו רווח שמתמסה, אז את זה הוא רוצה למחוק. ובמישור של ייצור ורכישת מלאים או תוצרים אחרים באופן כללי מייצור מחוץ לארצות הברית ויבוא לתוך ארצות הברית, על זה הוא רוצה בעצם להטיל כנס של 10%, ומאידך לתת תמריץ של הפחתות מיסים וקרדיטים של בסדר גודל של 10% לייצור בארצות הברית, כדי לעשות אונשורינג מחדש לדברים האלה לתוך ארצות הברית. בנוסף, יש גם במישור של היחידים כוונה להטיל מיסים נוספים על העשירים. הכוונה היא כל אלה שמרוויחים מעל 400 אלף דולר בשנה, להגדיל להם את המס האישי, את המדרגה השולית הגבוהה חזרה ל-39.6 שהופחתה ברפורמה, את המס רווח הון שהיום מופחת בצורה משמעותית למי שמחזיק נכסים הוניים יותר משנה, היום זה תקרה של 20%, רוצה במקרים האלה, ועוד ה-3.8% של על השקעות, אז את זה רוצה להחזיר למס שולי, לעזור של, ש, שלפי המדרגה הגבוהה יכול להיות ב-39.6, ובמיסי עיזבון גם כן להוריד את סכומי הפטור ולהגדיל את המס עצמו, ובעצם לגבות הרבה יותר מס מהעשירים בארצות הברית. בעצם בשקף הזה אנחנו יכולים לראות בצורה קצת אחרת סיכום של הדברים. אתם רואים בצד השמאלי אג'נדות נוספות שהוא מדבר, וזה גם הכל. ככל שביידן יוכל, אם יהיה לו רוב, להעביר דברים משמעותיים, זה הכל כרוך אצלו במספר אג'נדות, כולל השקעה מאוד משמעותית בנושאי אקלים ותשתיות, בדרך של שתמומן מהעלאות המיסים האלה. אנחנו רואים באמצע, במשבצת הצהובה, את מה שאמרנו על היחידים, ובמשבצת שבמלבן שלידה, את הנושא של החברות, ומיסוי של העשירים בצד ימין. השקף הזה בעצם מסכם בצורה קצת אחרת את אותם נושאים שהם האג'נדות העיקריות שלו. ושוב, תכף נדבר גם על כמה רעיונות לתכנונים סביב הדברים האלה שאפשר לחשוב עליהם, אבל באופן כללי אנחנו רואים את המגמה. בשקף הנוכחי, שוב, אנחנו לפי קטגוריות, כאשר אנחנו מתייחסים להעלאת מס החברות ל-28%, ככלל חקיקת מס בדרך כלל לא חלה רטרואקטיבית, ולאור כל מה שקורה עם מה שתיאר אמיר לגבי הקונגרס האמריקאי, בכלל לא ברור כמה מהר יצליח להעביר חקיקה משמעותית, אבל במידה שיהיה בידו רוב, או אם זה בגלל שהדמוקרטים יצליחו לנצח בג'ורג'יה בשני המושבים הנותרים, ויהיה להם את הרוב בזכות הקול המכריע של סגנית הנשיא, ואם זה כי יצליח לשכנע רפובליקנים להצטרף לאג'נדות הדמוקרטיות, אז ככל שיוכל להעביר את השינויים שהוא מבקש, אי אפשר לדעת אם יכילו את זה כבר אחורה לינואר 2021, אבל ככל שיעשה את זה, או אם יכוון לשנה העוקבת, ורוצים להיערך לזה, אז מספר רעיונות שיש לנושא הזה בחברות שמתלבטות או יכולות להקדים הכנסות ולדחות הוצאות, לא אינטואיטיבי לנו לעשות דברים כאלה, אבל ככל שאנחנו מקדימים את ההכנסה למשטר מס של 21 לפני העלייה, זה יכול לחסוך לנו כספים, כמובן הקונטרה של זה זה הדחיית הוצאות לשנה שבה המס גבוה. ולעומת זאת, אם אנחנו מסתכלים, זה אותו רציונל במשבצת האמצעית, שמדברת על המיסוי של ה-CFC והגילטי, לנסות להקדים או לשקול להקדים את ההכנסות של ה-CFC, לעומת דחייה של ההוצאות. במישור הימני של המס החליפי על בסיס הכנסה בספרים, זה דבר שהיום הוא אפילו לא בחוק, אז זה שינוי יותר משמעותי לפני שהוא ייכנס,
אבל מה שאפשר לעשות, ככל שיש פרטים על איך יעבוד המס הזה, אז לנסות למדל את זה ולראות האם שווה לנו לעשות מאמץ ולהקדים שימוש בהפסדים מועברים, שלא תמיד עושים את זה, יכולה להיות החלטה אסטרטגית דווקא לדחות NOLים, כי אנחנו חושבים שאולי יעלה המס ואז לא להשתמש בהם השנה, להשתמש בשנה הבאה. לעומת זאת, בחישוב החליפי הזה של המס, כיוון שהוא מבוסס על הכנסה בספרים, לא בטוח שיש לנו אפשרות לנצל שם את ה-NOLים, ואז דווקא להקדים אותם להשנה, יכול לחסוך לנו יותר מס עכשיו ממה שיוכלו לחסוך לנו בעתיד. בצד של הכנס על ייצור מחוץ לארצות הברית, לעומת ייצור בתוך ארצות הברית, פה הייתי ממליץ לחברות, אני לא יודעת כמה חברות ירצו לעשות שינוי במדיניות שלהם כבר היום על סמך הצעות, אבל חברה שאולי כבר היום שוקלת לעשות שינויים מבניים מסיבות אחרות או קודמות, קודם כל יכולה בהחלטה אולי יותר קלה להקדים רכישת מלאים, ככל שהמלאים האלה ירכשו עכשיו לפני שינוי החוק, אז גם אחר כך לא יענשו על הרווח מהמלאים האלה. במשבצת האמצעית התחלתי להגיד על הנושא של supply chain, אם יש חברות שגם ככה שקלו לעשות שינויים בשרשרת ההספקה שלהם, אפשר לשקול להאיץ תהליכים כאלה כדי להקדים את שינוי החוק, ושוב הכל עם ההערה שעד ינואר לא נדע כמה מהר יש לו סיכוי להעביר החלטות כאלה, אבל אפשר בהחלט למדל את הדברים למי שרוצה להערך. עוד שינוי שמדברים עליו בהקשר של הגילטי נכון להיום מבוסס על מה שנקרא business units, כלומר עושים את החישוב בכל יחידה עסקית בנפרד, ויש הצעה לשנות את צורת ההסתכלות הזאת לפי חישוב פר מדינה, וזה יכול להשפיע לנו על היכולת לנצל זיכויים בגין מס זר, ככל שמשולם במדינה הזרה. אז בהקשר הזה גם אפשר להתחיל להסתכל על המספרים ולמדל אותם ולחשוב אם יש מקומות לתכנן ככה ניצול טוב יותר של זיכויים בגין המס הזר, לפני שיחול השינוי. עכשיו אני אעביר לטל לדבר על נושא נוסף, שזה בעצם דברים שקיימים כבר בחוק היום, עם תאריכי תפוגה או שינוי בשנים הקרובות, שיכולים להיות מאוד משמעותיים. תודה, איתי. אני חושבת שעד עכשיו כולם מבינים שיש שם אג'נדה מאוד ברורה להעלות מיסים, להכביד את המיסים. כולם מבינים שבנקודת זמן שעכשיו אנחנו עומדים בה, יש הרבה חוסר ודאות כמה מתוך האג'נדה הזאת בעצם באמת יבוא לידי ביטוי בחקיקה, אם תהיה חקיקה מסיבית או לא, דברים תלויים בג'ורג'יה ובנתונים שעדיין אין לנו אותם, אנחנו חיים כרגע בהרבה חוסר ודאות. ומעבר לזה שאנחנו לא יודעים אם תהיה חקיקה מסיבית שבעצם עושה אימפלמנטציה לאג'נדה הזאת, אנחנו גם בחוסר ודאות לגבי כמה מהחוקים שאנחנו יודעים שעומדים לפוג או להיכנס לתוקף, וחשבנו לדבר איתכם על כמה מהדברים האלה. אני חושבת שדבר אחד שאנחנו יודעים שעומד לפוג בסוף השנה הזאת, זה בעצם החריג של ה-look-through exception, סעיף 954C6, שאומר שהיום אנחנו, ובאמת חברות נהנות מזה כבר הרבה שנים, שכל התמלוגים וריבית ודיבידנדים ורנטל, כל מה שעובר בין CFC ל-CFC, מאוד קל לצאת מסאב פרדף, יש את החריג הזה, זה מאוד נוח, פעם נורא התלהבנו שזה נכנס, ועכשיו זה נראה לנו כאילו, זה כבר לא מתכננים סביב זה, זה כאילו חלק מהחוק, אבל לא, זה פג בסוף השנה הזאת, ושום דבר לא נעשה כדי להאריך את זה. ואנחנו עוד חודש וחצי אין את זה, ולא יודעים מתי זה בעצם יוארך, בייחוד לאור הנסיבות. אז פה למשל, צריך להתחיל לחשוב באמת מה עושים.
יש כל מיני דרכים להאריך את, את שנת המס שלה, לשנות את שנת המס של ה-CFCs ל-30 בנובמבר, מרוויחים עוד 11 חודשים שה-exception יחול לגבי אותם CFCs, זה כל מיני תכנונים שהיינו עושים באמת פעם, אולי לעשות check the box על כל מיני CFCs שמשלמות אחת לשנייה כדי להעלים את התשלומים האלה מבחינת סף פרדף. זאת אומרת, כן צריך להתחיל לחשוב ולהתארגן חברות שהתרגלו ליהנות מהפטור הזה, שהתרגלו, זאת אומרת, לראות מה עושים עם הדבר הזה שהוא פג, כל מיני טרנזקציות של מעבירים מניות מצד אחד לשני ב-304, ופעם הדיבידנד הזה היה בקלות נהנה מהאקזמפשן הזה, אם עומדים לעשות את זה, שווה לעשות את זה עכשיו, לפני שזה פג, אז זה תיקחו בחשבון. דבר שני, אני חושבת שמדאיג הרבה אנשים פה, בייחוד כל החברות האמריקאיות עם R&D centers בישראל, שה-IP בארצות הברית, אבל גם חברות שהחברה היא אמריקאית, יש להם חברה בת ישראלית עם IP בישראל, החל מהראשון לראשון, 2022, אמור להיכנס לתוקף סעיף 174 החדש, שבעצם גם לצורך חישוב ההכנסה האמריקאית, וגם לצורך חישוב ההכנסה של הגילטי, לא נותן לקבל את תוצאות ה-R&D מיד, אלא כשבפיחות שה-R&D נעשה מחוץ לארצות הברית, כמו בישראל, בעצם דורש אמורטיזציה של ה-R&D על פני 15 שנה. אז תחשבו מה זה עושה לרווח של החברה לצורכי מס אמריקאים, חברה שהייתה אמורה להפסיד ולהפסיד, פתאום הופכת להיות, יכול להיות אפילו ברווח משמעותי, רק לצורכי החישוב האמריקאי. תחשבו על ה-R&D סנטר ישראלי, עובד בקוס פלוס, מול החברה M שלו, ולצורכי חישוב הגילטי, לא נותנים לו בעצם את ההוצאה של ה-R&D, קבל רק 1 חלקי 15 מזה. זה באמת מביא לתוצאות אבסורדיות, אנחנו באמת חיכינו כל הזמן איזושהי חקיקה, לאיזשהו בלימה של הדבר הזה, זה עוד לא קרה. העדכון הכי אחרון שיש לנו, זה שבאמת יש לובי מאוד מאוד חזק נגד הדבר הזה, הרבה חברות התארגנו נגד הדבר הזה, עם הצעות חקיקה למנוע את זה, והיום אנשים טיפה יותר אופטימיים, שבסוף זה לא ייכנס לתוקף. כן, אנחנו רואים חברות שממדלות את זה, כי הדבר הזה יכול להכניס חברות לתוצאות אבסורדיות, 180% effective tax rate, כל מיני דברים מאוד מאוד מוזרים. אז אני חושבת שזה מאוד מדאיג, אבל מצד שני כרגע יש איזשהו חלון של אופטימיות שזה לא יקרה. עוד דבר שצריך לזכור שהוא לא, הוא ערך עדיין במסגרת חקיקת הקוביד, יש הרי הטבות לגבי הפסדים, והפסדים שנוצרים ב-2020 ניתן למשוך אחורה. אז מצד אחד, איתי בעצם דיבר על העלאה במיסים, שאולי צפויה ואולי תיכנס לתוקף ב-2021, ואז מהבחינה הזאת אולי השווה להקדים הכנסות ולדחות הוצאות. מצד שני, אנחנו יודעים שהפסדים שנוצרים השנה, זה כרגע זו ההזדמנות האחרונה לקחת הפסדים אחורה. וזה בעצם מיוצר איזשהו קונפליקט, כלומר, פה היית מעדיף להקדים הוצאות ולדחות הכנסות, בדיוק הפוך, תייצר יותר הפסדים ב-2020, שאתה יודע לקרוא אחורה, אולי אפילו לקרוא את זה לשנים ששילמתם בהם 35% מס. אז יש פה המון חוסר ודאות, צריך לצפות, אף אחד לא יודע ממש לצפות מה יקרה, ויש כאן גם אינטרסים מנוגדים, אבל צריך גם לזכור את הדבר הזה, וכרגע זה לא הוערך, וכמו שאנחנו רואים אצל ביידן, זה לא נראה גם שאם תהיה לו שליטה, אז באמת יוערכו ההטבות האלה לגבי הפסדים. אז זה עוד נקודה למחשבה. אני חושבת שדבר אחד שכן אומרים, זה שגם אם לא תהיה חקיקה מסיבית, כנראה יש כל מיני פשרות, ואנחנו רואים מה המגמה היא של עלייה. אז אם אנחנו רואים כל מיני לקוחות שכבר יודעים למשל שהם רוצים להוציא IP מסוים מארצות הברית, הם יודעים, זה הכל מתוכנן, אבל קצת גוררים רגליים. אז אם אתה יודע שאתה הולך לעשות את זה, יש יתרון בלעשות את זה השנה, ולא לחכות ל-2021, כי רק בגלל הסיכוי הזה שכן, גם אם המס לא יעלה ל-28%,
שהמגמה היא מגמה של עלייה, אז אם ממילא התכוונתם לעשות איזושהי טרנזקציה שהיא ממוסת, היה שווה לעשות אותה עכשיו מאשר ינואר-פברואר. אני חושבת שזה מעין no-brainer. מצד שני, אנחנו לא באמת רואים אנשים כרגע במצב אי-ודאות שלהם, רצים באמת להקדים הכנסות, וזה פחות רואים, אבל אם כבר היה משהו מתוכנן, שווה לקחת את הטיימינג הזה ולחשוב עליו ואולי לעשות אותו באמת לפני סוף השנה. אני אעביר את המיקרופון לאמיר, רק לעוד חידודים לגבי סוף השנה. תודה. אתה במיוט. כן, שומעים אותי? תודה, טל. עוד כמה נקודות אחרונות ונשחרר אתכם. אולי שלושה או ארבעה דברים נוספים שאנחנו רואים ושווה לדבר עליהם. אחד, הפוקוס של הדיון כאן הוא לא יחידים אמריקאים, אבל כמו שאיתי הזכיר, אחד מהשינויים הצפויים הוא במס העיזבון. הרצפה הגבוהה של טראמפ, שעל היום 11.5 מיליון דולר לאמריקאים, למס עיזבון ומס מתנה, בסכנה, עלולה לרדת למטה. ולכן אם אתם יחידים אמריקאים או מכירים יחידים אמריקאים, הזמן לנסות ולנצל ולפעול ועכשיו, לפני שהם משנים את הכללים ולא לטובה. נקודה אחת. נקודה שנייה, כל מה שקשור לתוכניות הסיוע, ה-PPP ותוכניות הסיוע למיניהם, מה שצפוי להיות, ואחד הדמוקרטים כנראה ייתנו איזה שהם תוכניות חדשות רלוונטיות, שתיים, מי שלקח כספים בתקופת הממשל הקודם, תוכניות ה-PPP, יכולים לצפות לביקורת ולאודיט, ונכון מאוד מאוד להיערך אליה ולהיות מוכנים ולהכין את התיעודים בצורה טובה. נקודה נוספת, הנקודה שטל נגע בה בנושא הקרי-בק, 2020 היא שנת מפתח, כי השנה האחרונה, שאפשר לקחת הפסדים 5 שנים אחורה, כמו שטל אמרה, לאותם שנים, בהם מס חברות היה 35%, זו הזדמנות שלא תחזור, הקורונה גם כבר רואים את האופק שלה עם החיסונים, פייזר, מודרנה, זה הולך להיות היסטוריה, וחשוב מאוד לנסות ולראות האם אפשר ואיך אפשר לנצל את ההטבה המאוד מאוד משמעותית הזאת, כן, 5 שנים אחורה לקחת הפסדים, לפני שסוגרים את הספרים של 2020, ולתת איזו אימפלמנטציה נכונה בדוחות המס ברמה הפדרלית. ברמה המדינתית, מה שאנחנו רואים, המדינות חסר להם כסף, בסדר? אנשים מרוויחים פחות, אנשים לא משלמים פחות מיסים, המדינות נכנסות למצוקה, אנחנו נראה יותר אודיט של המדינות. המדינות עברו, הסטייטס עברו, בעקבות פסיקה של סלס טאקס בווייפר לאקונומיק נקסוס, יותר ויותר מדינות אימצו נקסוס שהוא כלכלי, ומאפשר להם להטיל גם סלס טאקס וגם אינקאם טאקס לשיטתם על מחירות לאותה מדינה, למרות שאין לנו שם נוכחות פיזית, וגם לזה צריכים להכיר ולהיערך. ולכן, אם אני שנייה מסכם, אני חושב את מה שאנחנו אומרים, למרות אי-הוודאות הגדולה, כמו שהתחלנו, ולמרות שאנחנו לא יודעים מי נצח בג'ורג'יה, וגם לאחר מכן לא נדע איזה, זה הכל תוכניות, ואנחנו לא יודעים לאיפה הם ייסגרו, ואיזה עסקאות חבילה יהיו, ומה ישתנה, עדיין יש כן דברים שאפשר לעשות, כן חשוב בעיניים שלנו להתייעץ, ולוודא שעושים את החשיבה, עושים את דוחות המס אצל גוף שיודע, מכיר את הנקודות והפוזיציות ויודע להטמיע אותם. זהו, ואנחנו נשמח מאוד לסייע. לפני שאני אגיד שלום, איתי וטל, אתם רוצים אולי להוסיף משהו? אני חושב אני רק אחזור ואגיד גם על מה שטל אמרה, שככל שיש עסקאות או מהלכים על הפרק, שחברות שקלו לעשות או מנהלות מסע ומתן כבר היום, ויכול להיות ש,
קלוזין מתוכנן או בלי לחץ להתגלגל לרבעון הבא, יכול להיות ששווה ככל שאפשר לסגור את העסקאות עוד השנה, במיוחד אם זה עסקאות חייבות, במזומן, שמשלמים עליהם מס, המס יכול רק לעלות, הוא לא ירד בשנה הבאה. ומעבר לזה, אנחנו כאן, ונשמח לעזור, וכל מי שיש בו שאלות. אני חושב שאי אפשר לקחת שאלות בפורום הזה, אבל אנחנו כאמור הזמינים בטלפונים ומיילים. תודה רבה לכולם, והמשך יום מוצלח. ביי, תודה.